אז יש לכם את הספרייה הזאת של ה-ID 9361, שאתם יכולים להוריד אותה, ויש פה, הנה, זה בעצם מופיע לי כספרייה כמו כל הבלוקים. אוקיי, okay, RF Blocks and Model for Analog Devices, אתם רואים את זה, RF Transceiver, אז אתם רואים, מקבלים את כל אלה, את ה-9361 Models, אז יש לי פה TX ו-RX של הרכיב, אוקיי? Okay? יש לי גם את ה-Test Benches. אותו דבר עבור ה-9371. בוא נדבר על ה-9361, זה מה שרציתם לראות. אז יש לי פה ב-Test Benches, יש לי פה מודל של ה-TX, מודל של ה-RX, ומודלים של QPSK, שזה מודל של לינק שלם, ומודל של ה-RX עם Out of Band Interferer. אוקיי? אז בואו נדבר רגע על ה... כי זה נותן את התמונה הכי גדולה, בואו נדבר על תמונה של, של ה-QPSK, זה נותן בעצם לינק שלם תוך שימוש ברכיב הזה. אוקיי? זה בעצם לוקח את זה כמו בלוק רגיל. אוקיי, ושם את זה פה. יש גם כזה אפשר להגיע... זה, אוקיי, זה חשוב שתדעו את זה. בואו רגע, בואו נעשה את זה אחרת, אוקיי? כי אתם בטח תתעניינו בזה ותראו לראות, תרצו לראות עוד כל מיני פרטים, אז אני אראה לכם איך מגיעים לזה בצורה מאוד פשוטה. אני פותח פשוט, טוב, כנראה שחרום, אני לא יודע אם תפתחו בעצם חרום, אני לא יודע מה זה אצלכם, אבל אני יושב פה סתם בגוגל, AD9361, שימו לינק, אוקיי? אוקיי, לא שאני לא ראיתי. אז הנה, אז יש פה את הפקודה של ה-Open the Test Benches, ואני עושה את זה... רגע, בוא נזכור. כי פה, MathWorks יש לו, כמו שאתם מכירים, כל הדוקומנטציה וזה הכל מסודר, אז יש פה על כל, כל אחד מהמודלים האלה, זה המודלים, ה-RX וה-TX של זה עצמו, וגם כל אחד מאלה, יש לכם פה help, נותנים פה דאבל קליק הזה, הוא פותח לכם מסמך PDF, יש לכם פה הסברים על כל, קודם כל, כל הכלים שאתם צריכים בשביל להפעיל את המודלים, אוקיי? וממש מודל מודל פה עם הסברים, ממש, כאילו כמו ספר כזה. ממש מניואל כזה בשביל להבין, אתם כנראה תרצו את זה, אז פשוט רציתי להראות לכם שתדעו איפה למצוא את זה. אוקיי? אז בואו נראה רגע את ה... בואו נעבור לדוגמה של ה-QPSK. אוקיי, אז מה יש לנו פה? יש לנו פה סיגנל QPSK, כן? של TX, אוקיי? משדר... בעצם זה ה-baseband, כן? יש לנו פה אחר כך משתמשים בצד ה-TX של ה-9361, ככל השרשרת של ה-RF, אוקיי? עם הדוגמים, עם ה-up converter, תכף אנחנו נצלול פנימה, נסתכל בפנים. הדבר הזה מוציא RF, אוקיי? עד תדר של 6 גיקה. בעצם פה עשו איזשהו מודל ערוץ סייסור, אוקיי? סינגל אין, סינגל אאוט, עם ריילי, מודל ריילי. פה משתמשים בקליטה, באותו בלוק מודל קליטה של ה-AD9361, ואחר כך פה בייסבנד של בעצם דמודולטור של ה-QPSK והכל, ומסתכלים פה בסופו של דבר על כל הלינק הזה, על ה-Error Rate, אוקיי? על ה-Bear או לא, נראה לי שזה Bear, כי הוא מדבר פה על Bit Comparison. בסדר? אז בעצם אנחנו רואים פה את שני המודלים עובדים ביחד בלינק מלא. זה יכול להיות אותו רכיב שמשדר וקולט, נגיד סגנון מקם, יש אפשרות גם לעשות את ההתאמות לזה במודל פה, כדי לראות כל מיני, לראות את הקורלציה ברעש, כן? אתם מכירים את זה, אם אתם עושים מידול של מקם, אז יש את הקורלציה של הרעש של ה-LO, אז אפשר להגדיר את זה ככה פה, שיהיה תיאום קורלציה בין ה-LO של ה-TX ל-RX, ונסתכל פה בפנים בתוך המודלים. אז קודם כל פה איזשהו סיגנל גנרטור כזה QPSK פשוט, אוקיי? אז יש לי פה, יש הסברים על כל זה אגב בחוברת. פה הם לא עשו את זה בצורה דווקא פשוטה, הם לקחו פה כל אלמנט של הפריאמבל, זה כאילו כמו, לקחו את זה, עשו את זה כמו איזשהו סיגנל סלולרי, אבל משהו קסטומייז, לא סיגנל תקני.
אוקיי? אתם יכולים לקחת פה גם, יש כל מיני כלים לסיגנלים תקניים, אתם יכולים גם סתם לייצר איזשהו סיגנל כזה במטלאב עם ה-Waveform, יש אפליקציה כזאת של ה-Waveform Generator, Wireless Waveform Generator, אתם יכולים לייצר סיגנל כזה מופנן פשוט. לקחו פה אז כאילו משהו שיש לו training sequence ופריאמבל, והפיילוד, כאילו הדאטה עצמו, ועוד עוד שם דברים רנדומליים, ועשו לו פה את ה... שמו פה match filter, איזשהו מנחת, והדבר הזה בעצם כל הביטים האלה נכנסים לתוך המודל, אוקיי? אז בואו נסתכל על המודל של ה-TX. המודל פה הוא מאוד מורכב, כי בעצם היה פה... מידע ממש אמיתי על איך הרכיב הזה בנוי מבפנים, ותכף אתם תראו את רמת הפירוט והדיוק, כמובן שלמדל דבר כזה, לקחת רכיב מדף ולמדל דבר כזה בלי מידע פנימי, זה לא הגיוני, אי אפשר לעשות את זה, כי יש פה הרבה מאוד אלמנטים של הארכיטקטורה שחייבים לדעת אותם. אבל מה יש לנו בעצם ב-TX? אז יש לנו פה את ה-Digital Up Conversion Filters, אוקיי, כל הפילטרים הדיגיטליים, של ה לפני הדק בעצם, כן, לפני הדק הפנימי, שהם עושים את את האינטרפולציה, את ה לוקחים את הביטים של הבייסבנד ועושים להם אינטרפולציה לקראת היציאה לדק. אז יש פה שרשרת של פילטרים כאלה. הפילטרים האלה זה לא פילטרים פשוטים של מטלאב, אלא זה, אם אתם רואים פה, זה פילטרים שכבר כתובים עם עם ה-finite precision, זאת אומרת, זה כבר לא double precision פה, זה ממש סיגנלים, זאת אומרת, הביטים, הם כבר עשו ממש את האימפלמנטציה, הטפים מוגדרים עם ה-precision שקיימים ברכיב האמיתי. אוקיי, אז למשל, אין לי את הידע הזה של מה, איך באמת ה-precision של ה-fixed point של הרכיב האמיתי, אני לא יכול לעשות את הדבר הזה, אוקיי? אבל זה רמת הדיוק שאתם יכולים להגיע אליה במידה ואתם רוצים, כן? מאוד מורכבים, אפשר גם לקחת אותם צעד אחד קדימה ולעשות להם משהו אימפלמנטציה אמיתית ל-fixed point, ולעשות להם ממש בסוף לקבל את המקדמים של הפילטר הסופי שאתם יכולים לעשות לאימפלמנטציה לחומרה שלכם. אז עשו פה את השרשרת של הפילטרים האלה, אוקיי? ויש פה איזשהו מידול של רעש מסוים, אוקיי? רעש הדיגיטלי שנכנס פה, והדברים האלה יוצאים עכשיו לתוך אנלוג פילטר. אוקיי? אז אם אני אסתכל עכשיו, שאל אותי פה, אני לא זוכר את מי שאל, אבל איך אני יודע מה התדר של אם זה continuous, אם זה תדר, יש לי פה, אתם רואים את האייקון הזה עם השני חצים? כן. אז אם אני לוחץ עליו, אני צריך לסמנץ בשביל זה. צריך לסמס ואני אעצור אותו, פשוט צריך לקבל איזשהו דאטה פה. אם אני לוחץ עליו, אז אני יכול לראות את כל התדרים של כל הסיגנלים, כולל מ-continuous. אוקיי? רציתי להראות את זה, כי פה זה באמת, זה מה שקורה. יוצא פה, נכנס פה סיגנל דיגיטלי, ועכשיו יוצא פה סיגנל שהוא אנלוגי. אוקיי, אז יש פה איפשהו באמצע שיש את האמרה הזאת. טוב, בוא נתן לנו קצת לרוץ, בינתיים אני אתקדם עם ההסבר. אוקיי, אז ראינו מה יש פה. עכשיו יש לנו פה את האנלוג פילטר, אז כאילו נכנס פה הסיגנל במוצא הדיגיטלי, ועובר כאן ממש פילטרים שיש ברכיב, פילטרים לא פס במוצא הדק, כן, בשביל למנוע את הרפליקות שהדק מוציא. טוב, תכף אני אעצור אותו עכשיו. אוקיי. אז יש לי פה, ממש זה תכנון של אנלוג פילטרס של מטלאב, זה בעצם רק המטל, כאילו הבאטרוורט וזה, אבל כן, זה יחסית, זה לא פה, אין פה רכיבים, שזה, כן, זה מטלאב פה, שרץ. אין פה ממש רכיבים,
רזולוציה כזאת, אבל כנראה זה גם לא ממש קריטי פה. התרומה שלהם יחסית נמוכה. עכשיו, אם אני אלחץ פה עכשיו על זה, אגב, למה לא מהיר לי את זה? הוא לא הספיק עוד לעשות את זה. אז הוא נותן לי פה מי continuous ומי ותדרי הדגימה של כל של כל הסיגנלים. אז הוא עשה פה את החישוב של הדגימה, אבל הוא עוד לא עשה את התדרים. הוא לא נותן לי. הנה, אוקיי, צריך בראשי. מה קרה לו? לא יודע. אוקיי, אז אתם תסתכלו פה. אז יש לי פה, אתם רואים, כל הכתומים האלה, יש לי פה כל אחד לפי הצבע, זה בעצם המפה של הצבעים. הגעתי לזה עם החץ הזה פה. אוקיי, עם השני חצים האלה. אז אם עכשיו אני אצלול שוב לתוך הפילטר, אתם רואים, פה, זה בכתום, שזה כמה, 4 מגה פה, אני לא זוכר מי זה, הנה, הוא אומר, D6, D6 זה, כאילו זה הטיימסטפים שלהם, כן? אז זה 130 מינוס 9, ואחר כך יש לי פה out, אוקיי, בטיימסטפ יותר קטן, כאילו עליתי בתדר, כן? כי הרי עשיתי פה את יש לי פה את הפילטרים של האינטרפולציה, עליתי בתדר, ופה, אחרי האנלוג פילטר, פה כבר אני יוצא בתדר, בקונטיניוס, כי זה תדר אנלוגי, כאילו. אוקיי? אז אם אני, לשאלת, לא זוכר מי שאל את זה, אם אני ארצה פה עכשיו לחבר פה ספקטרום, אז אני חייב לשים לו דוגם. אוקיי? כי הספקטרום חייב לקבל תדר דגימה מסוים, שלפיו הוא יודע את את המספר ה-FFT, כן? אוקיי, אז זה האנלוג פילטר, ועכשיו זה נכנס פה לתוך חלק של ה-RF, אוקיי, בואו נעשה לזה פאוז. לתוך ה-RF, אז יש לי פה את ה-LO שנכנס גם פנימה, אוקיי, שהוא מוגדר בסימולציה, יש לי פה איזשהו הנחתה מסוימת. כאן ב-RF, יש לי את ה-I ו-Q כבר, אוקיי, יש לי פה את ה-IQ מודולטור, יותר מכזה, יש לי פה מגברים של IF. אתם רואים פה, זה מודלים של VGA, כי הם בעצם... לרכיב, יש כל מיני קונפיגורציות פה, הם עושים את זה פה, פשוט הם מגדירים פה time table, lookup table, אוקיי? שמגדיר עבור כל מיני מודים של עבודה, כל אחד מהם, עבור כל אחד מהמודים האלה, מה הגיין, מה ה-IP2, מה ה-IP3, של הדרגות הגבר האלה בתוך הרכיב עצמו, אוקיי? כל ה-impairments, כל הדברים האלה שהם מוגדרים ספציפית עבור הרכיב, באים כאן בצורה של טבלאות כאלה, של lookup tables. אוקיי? פה בפנים יש לנו את המודולטור, אוקיי? אז גם פה, אתם זוכרים, קודם אמרתי לכם, בתוך ה-IQ מודולטור, יש לנו פה שני מיקסרים כאלה אידיאליים, יש פה מסביב משהו ששולט פה, איזושהי התנגדות שנשלטת לפי הגדרות ברכיב של ה-leakage בין ה-LO ל-output, אוקיי? יש פה phase shifter, אני יכול להכניס פה כל מיני אלמנטים גם פה של ה... בעצם פה זה מוגדר על ידי הרכיב עצמו, על ידי המודל של הרכיב, אבל אם זה הרכיב שאתם רוצים עכשיו להגדיר, אתם יכולים להגדיר פה את ה-phase shifting, את כמה הוא סוטה מה-90% בשביל למדל את ה-IQ imbalance. פה הם עושים את זה גם, הם lookup table, שאומר מראש בכל אחד מהמצבים, איזה imbalance הם נותנים לפי הארכיטקטורה שלהם, לפי מה שנותנים בדאטה שיט. אותו דבר פה, הקומביינר, כן, אין לנו פה קומביינר אידיאלי, יש לנו פה איזשהו כמו הווילקינסון כזה, שאם אני נכנס בפנים, אז יש לי פה מטריצה זה power divider, פה האמת זה אידיאלי דווקא. 50 אום, וכאילו, מחלק אידיאלי. יש לי פה, למשל, את המגבר הזה, שהוא, כל המטרה שלו זה בשביל לסמלץ פה את ה-gain mismatch בין ה-I ל-Q. כן? כמו שבעצם זה קיים ברכיב. בסדר, ואז יש לי פה איזשהו דרגת הגבר, שגם היא, זה VGA שנשלט לפי... זה המאסק, אבל יש לי פה בעצם lookup tables של כל הדבר הזה,
שמוגדר על ידי, שמוגדר במודל עצמו. אוקיי? אז יש לי פה עכשיו איזשהו ערוץ ריילי כזה, יש לי פה כל מיני כאלה של, של פאוור, שאומרים לי כמה output power פה בכניסה, כמה, כמה מתקבל כאן, בעצם אומרים, הסיגנל קליטה מגיע במינוס 54 dBm, ונכנס לתוך המקלט. המודל של המקלט הוא יותר מורכב, אוקיי, יש לנו גם פה את הדאון קונברטר, ואת, ה, ואת הדוגם, ואת הפילטרים, כמו מקודם. סליחה, מקודם לא היה כל כך דוגם שם, לא היה דק, אלא זה ישר יציאה לאנלוג בגלל ההגדרה של הפילטרים האנלוגיים. פה יש ממש דוגם, תכף אנחנו ניכנס שמה שארכיטקטורה של, של דוגם. יש כאן עוד אלמנט של AGC. יש כאן AGC בתוך, בתוך הרכיב, והצורה שבה מגדירים אותו פה, את צורת העבודה שלו, זה באמצעות state flow. מישהו יצא לו לעבוד עם state flow, מכיר? לא. אוקיי. state flow זה, זה כלי למידול של state machine. אוקיי? אני יכול להגדיר פה על ידי ה-state machine הזה, יש לי פה שלוש מצבים של ה-AGC, יש לי fast attack mode, יש לי slow attack mode ויש לי manual. אוקיי, מה אני אומר? זאת אומרת שהיוזר מגדיר בעצמו את, ה, את העוצמת הניחות של ה-VGA, ו-Fast Attack ו-Slow Attack זה לפי, לרכיב הזה יש שלוש, שלוש אינדיקטורים שונים לעוצמה של הסיגנל. יש פה את העוצמה של הסיגנל, כמו limit peak detector כזה, במוצא, ה, בכניסה לדמודולטור, אוקיי? יש פה עוד דיטקטור, שעושה מיצוע על מוצא הדוגם, מיצוע של כמה מחזורים על מוצא הדוגם, ונותן לפי המיצוע, הוא דוגם ארבעה מחזורים או חמישה מחזורים, מחזורים, כאילו חמישה סמפלים, בודק את העוצמה שלהם לעומת הפול סקייל, ובעצם נותן פה התראה במידה וזה חזק מדי, ויש פה גם עוד פאור סנסור במוצא הדיג'יטל דאון קונברטרס. אז כל אחד מאלה בעצם מוגדרים פה משטרים של פאסט אטק וסלואו אטק, ברכיב שממודלים כאן באמצעות ה-state flow. ופה ב-HC mode אני יכול להגדיר אם אני רוצה ב-fast attack mode או ב-slow attack mode או ב-manual. ואז לפי זה הוא מגדיר פה איזה אחד משלושת אלה, אתם רואים, הוא משתמש כרגע. כל אחד מאלה זה בעצם state machine בפני עצמו, שפשוט אומר לו, אוקיי, אני נמצא במצב הזה עכשיו, תבדוק את אותו האינדיקטור, את אותו את אותו החיישן, נגיד, בפסט הטאק הוא מסתכל לפי הישירות בכניסה למודולטור, בפיק לימיטר אולי. מה המצב שם? יש לך, יש איזשהו תנאי, כן, שהוא כמו היסטרזיס כזה, תנאי על הדגימה שם. יש לך עוצמה מסוימת שזה, אוקיי, אני עובר עם ה-AGC למנחית, אוקיי? וככה בעצם על ידי ה-state machine הזה, הוא קובע את מצב העבודה של ה-AGC. Okay, זה בעצם סוגר, האינדיקטורים האלה, יחד עם ה-VGA, סוגרים את החוג של ה-AGC. אז פה יש לי את הדמודולטור, הוא בעצם די דומה למה שהיה, סליחה, זה. הדמודולטור פה הוא די דומה למה שהיה ב-TX, אוקיי, יש לי פה גם מגברים כאלה של, יש לי פה LNA, יש לי פה אפשרות גם לשימוש באקסטרנל LNA בתוך הרכיב הזה. יש פה כל מיני אימפרמנט שמוגדרים גם על ידי lookup table. זה בעצם בסופו של דבר כל ה-lookup table האלה, זה קוד של MATLAB. ירץ פה קוד MATLAB שמגדיר, אתם רואים? זה MATLAB function, שמגדיר את ה-IP2, IP3, וכל אחד מהמצבים של הרכיב שבו הוא נמצא, אם הוא נמצא במצב הזה, תסתכל על הטבלה הזאת, אם הוא נמצא במצב הזה, תסתכל על הטבלה הזאת, אוקיי? זה בעצם דברים שהוגדרו בראש בתוך המודל. אוקיי, ופה אז יש פה את המגבר של את ה-LNA, אחר כך יש את ה-IVQ, והדמודולטור עצמו, אוקיי? שהוא די דומה למה שהיה מקודם, אוקיי? רק בקליטה. ופה עוד איזושהי דרגת הגבר של IF, ואחר כך יש פה את הדוגם, סליחה, פה יש לופס פילטרים, אוקיי? פילטרים דיגיטליים, אנלוגיים,
בסדר? אתם רואים פה שזה השחור, זה ה-continuous, אוקיי? זה הדאטה, זה בעצם הסיגנל שנכנס, פה הוא עובר את ה... יש פה את ה-IVQ, נכנס פה את ה... יש פה פילטרים אנלוגיים, עדיין הכל פה אנלוגי, ועכשיו, כשאני נכנס פה לדוגם, אתם רואים, נכנס אנלוגי יוצא דיגיטלי? פה בפנים יש לי, זה דוגם, זה ארכיטקטורה של, של הרכיב, זה דוגם IVQ. כל אחד מהדוגמים האלה זה ארכיטקטורה של דוגם סיגמה דלתא מסדר שלישי. אז אתם רואים פה ממש את כל הארכיטקטורה, אוקיי? זאת אומרת, הדברים האלה, בלי עבודה עם מי שבנה את זה, זה כנראה לא נוכל לדעת את כל הארכיטקטורה הזאת. ראיתם, בדרך כלל אנחנו משתמש נגיד אז בלוקים כאלה מוכנים, כמו שראינו במודלים של המיקס סיגנל. אגב, פה הם לא משתמשו במודלים האלה, כי כשתכננו את המודל הזה, עוד לא היה את הכלים האלה של המיקס סיגנל. זה יחסית כלים חדשים יותר. פה יש את ה-Zero Order Hold עצמו, Quantizer, יש פה עוד איזשהו רכיב, רואים פה שנותן פה ג'יטר לסוכמים פה, מביא לידי ביטוי את הג'יטר של הדוגמים האלה. ועוד פילטרים כאלה, כמו שראינו מקודם, סדרה כזאת של פילטרים של פיקסט פוינט, וזהו בעצם, ויוצא מזה, ויש פה את הדמודולטור של ה-QPSK, בשביל לקבל בחזרה את הביטים, ומשווים בעצם את הביטים של כל הדבר הזה. אמרתי לכם מראש, זה מודל מאוד מורכב, אוקיי, אתם רואים את זה, אז יש לכם קודם כל את הדבר הזה שאתם יכולים כמובן להשתמש בו ולקנפג אותו בצורה מאוד פשוטה, דרך המאסקים, אתם לא צריכים להיכנס לארכיטקטורה הזאת, הכל כאן מוגדר דרך המאסקים, בעצם מה שאתם שולטים פה זה ה-Elo וה-IQ, IQ, ניחות, אתם רואים כל הדברים האלה. מוגדרים פה על ידי הסימולציה, אבל במודלים עצמם אתם יכולים להשתמש ב... אם אתם מסתכלים למשל מה... סתם פה ב-RX, אז אתם מקבלים פה מודל מאוד מדויק, ספציפית של הרכיב הזה, אוקיי? זה שוב, זה דוגמה בשביל שתראו עד איזה רמת דיוק ו... כמה קרוב למציאות אתם יכולים להגיע במידולים שלכם. אוקיי? אבל כמובן, המטרה שלכם זה לקחת את המודלים האלה as-is ולהשתמש בהם, אז אתם בסך כל מה שאתם עושים, לוקחים את הבלוק של השידור או הקליטה, מגדירים את תדר ה-Elo, וכל השאר כבר מוגדר לכם אוטומטית בתוך הרכיב לפי מצב העבודה, כן? זאת אומרת, אם יש לכם ב-RX את ה... את ה-AGC, אז אתם מגדירים את ה-Fast Tracking או Slow Tracking, ו... כל השאר כבר מוגדר פה על ידי ה-Lookup Tables שמוגדרים בתוך המודל. תראו, כל דבר פה, המטרה היא לא להתחיל מאפס ולבנות בעצמכם, כי זה ייקח לכם המון זמן להבין איך להשתמש בכל הדברים האלה, לקחת את הדברים, את הבלוקים כבר הקיימים, את הספריות הקיימות, ולהשתמש בהם, דברים שכבר אתם יודעים שהם מוגדרים טוב, עובדים טוב, יחסכו לכם הרבה זמן וכאב ראש לעבוד איתם. ולהשתמש רק בפרמטרים שכל אחד מהם מאפשר לכם, כן, בשביל להקל על העבודה. בסופו של דבר, המטרה שלכם לא להיות מומחים וסימולינק, אלא לבנות בורדים טובים. אוקיי? אז לקחת דברים שכבר קיימים לכם, ויש יש שם כמויות אדירות של דוגמאות באתר של מטוורקס, אם אני נכנס פה רק ל... רגע, לא נכנסתי למקום שרציתי. אם אני נכנס פה לדוגמאות רק של ה-RF block set, אתם יכולים לעשות מזה המון המון דברים, הרבה ידע, הכל פה דוקומנטציה, יש לכם פה המון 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 דוגמאות שממחישות לכם איך משתמשים בכלים האלה, איזה דברים אתם יכולים למדל, וגם ממש מודלים שלמים של שרשראות, זה למשל, הנה, תסתכלו. איך למשל, אני גישה שאני עבדתי, כשעבדתי, כשעשיתי מודל עבור איזשהו, איפה זה פה? עבור מהנדס, הנה זה, עבור מהנדס שרצה לבדוק, סימולציה של השפעה של פייז נויז של אלו על ביצועי לינק. אוקיי?
לא לקחתי והתחלתי לבנות את כל הלינק מלא ועם כל השרשראות, אלא לקחתי את הדוגמה הזאת, זה לא היה בדיוק זאת, אבל לא משנה, זה דוגמה טובה. לקחתי את הדוגמה, אוקיי? יש שם פה טרנסמיטר, עם ערוץ, עם קולט, עם פייס דרי פה, עם מפריע, עם אלגוריתמים של בים פורמינג ודירקשן אוף ארייבל וכל הדיקודינג של הסיגנל ו מודיוליישן ארור רייט, כל הביצועים וזה. לוקחים נגיד דבר כזה שהוא מערכת שלמה מוכנה כבר, אוקיי? אתם פותחים אותה, נגיד אתם רוצים למדל משהו כזה, עכשיו מודל של כזה פייס דרי, לוקחים את זה לתוך מטלאב, אוקיי? מריצים את ה, פותחים את ה, את ה, את הדוגמה הזאת, משתמש, לוקח רק את הקוד הזה בשביל לפתוח את המודל, אוקיי? רגע, זה היה גם הסימולציה שלנו, אני לא רוצה להריץ אותו. רק את ה, רק, אני רק רוצה לפתוח את המודל. אוקיי? ונגיד אנחנו רוצים, אתם רוצים לבחון טופולוגיית RF שלכם במערכת כזאת, לראות את איך ההשפעות של הביצועים. אז יש לכם פה בתוך הדבר הזה של הרסיבר, נראה לי שיש, כן. יש פה RF פרונט-אנד שלם. יש פה מערך אנטנות של 8 אלמנטים, אז יש לכם פה 8 שרשראות RF בתוך הדבר הזה. אוקיי, עכשיו, כל אחד מאלה הם זהים. אבל אתם יכולים לקחת פה עכשיו, לעשות זה, להחליף את השרשרת הזאת בשרשרת שאתם בניתם אותה, כמו שהראיתי לכם מקודם, ב-Budget Analyzer. יכולים להגיד, אוקיי, אני רוצה לראות פה כל מיני השפעות שלי, שיש לי, זה, אז אני אקח פה את המודולטור הזה עם ה-Impairments, עם ה-Phase Noise הזה, ואני אשחק איתו. אני אגדיר להם Phase Noise אחר. אני רוצה להשתמש פה ברכיב off the shelf שלי, אני אחליף את הפילטר הזה או את המגבר הזה בקובץ S פרמטרים או במודל אחר עם פרמטרים אחרים משלי, אוקיי? אבל אני לא עכשיו בונה את כל הדבר הזה לבד. או שאני אגיד, טוב, אני רוצה עכשיו משהו יותר פשוט, שרשרת בלי, שרשרת שידור קליטה כזאת, בלי מערך אנטנות, אלא כזה סינגל, שזה מה שעשיתי אז, לוקח את זה, מעיף את הפרונט-אנד, ומכניס רק את הפרונט-אנד שלי בפנים, ובודק את ההתנהגות. כל החלקים, המטרה פה זה שכל החלקים שאתם לא מתעסקים איתם, במקרה שלכם, כל הבייסבנד, בשידור ובקליטה, ואולי גם הערוץ, כל הדברים האלה, אתם כבר לוקחים אותם אזיז, ואתם מחליפים רק לחלקים שלכם, אתם מתעסקים מינימום זמן להתעסק בבנייה של המודל, וכמה שיותר מהר לקבל את התוצאות. אוקיי? Okay?